אם החיות יקרים ערב שבת שלום, פרשת שבוע, פרשת ויצא, פרשה הזאת רואים בנו את כוח הוויתור, כמה מעלתו גדולה ועצומה. כמה אדם מרוויח כשהוא מוותר. רב שטיינמן עליו השלום אמר, היה אומר תמיד, אף פעם לא ראיתי מישהו שוויתר והפסיד. יעקב אבינו עליו השלום, אחרי שהבין שהוא שכב במקום קודש, אז הוא אמר, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. רש"י, ואנוכי לא ידעתי, אם הייתי יודע, לא הייתי שוכב שם. מה לא היית שוכב שם? הרי יעקב אבינו קיבל שם נבואות גדולות ועצומות, ומעלות גדולות ועצומות. ועם כל זה הוא היה מוכן לוותר על הכל, בלבד שלא ישכב במקום קודש. זה יעקב אבינו. תיתן אמת ליעקב. ורחל אמנו מוותרת לאחותה, שתינשא ליעקב אבינו. בזה למעשה היא סותמת את הגולל על עצמה שהיא מאבדת את יעקב, היא מאבדת 12 שבטים, היא תיפול בחלקו של עשיו, אחותה תקבל את כל הדברים הטובים והיא תיפול ברשת הנוראה הזאת של עשיו הרשע. ועם כל זה היא מוותרת על יעקב בלבד שלא תתבייש אחותה. נראה מה זה. אבל נראה לנו שהיא הפסידה, אבל חז"ל אומרים שהגאולה בגללה. כל הגאולה בגלל הרחל. אומרים חז"ל במדרש של העתיד לבוא כשבאו ישראל ושמו צלם בהיכל. רצה הקדוש ברוך הוא להחריב את העולם, ובאו האבות הקדושים, ובאו האימהות, ובאו כל הצדיקים, ושום דבר הקדוש ברוך הוא לא הסכים לקבל מאף אחד, שום דבר. עד שבאה רחל ואמרה לו, ריבונו של עולם, על מה אתה כועס? שהכניסו בניך צלם להיכל, הכניסו צרה לביתך? אני לא רק שהכנסתי צרתי לביתי, אלא שעוד מסרתי לסימנים, ואז בזכותה הגאולה. שם נאמר, מנעיק הולך מבכי, ונעיק מדמעה. שכר לפעולתך, שבו בנים לגבולם. תראו מה זה כוח של ויתור, הגאולה בגללה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת לוותר מעצמו, בבן אדם לחברו, בבן אדם למקום. ופעמים אנחנו צריכים לעמוד מול מבחן, האם לעשות כך או כך, לוותר או לא לוותר. אנחנו לא מוותרים, עושים את רצון השם, חושבים שמפסידים, הנה, ויתרתי. לא, אתה המרוויח הגדול, את המרוויחה הגדולה. אנחנו המרוויחים הגדולים. בפרט בשעות קשות אלה, אחים יקרים, כשאנחנו מוותרים אחד לשני ומתאחדים אחד עם השני כתוצאה מהוויתור, זה גורם לניצחון גדול של עם ישראל, לניצחון של החיילים שלנו, לשמירה עליהם, לחזרתם לביתם וחיים טובים וחיים ושלום. לכן כל אחד ואחת מאיתנו יהיה חזק בדבר הזה, וידע, מוויתור לא מפסידים. שבת שלום וברכה.